היום זה המפגש השלישי שלנו במסגרת הקולוקיום המחלקתי, ואנחנו מתכבדים לארח את אחד הבלשנים המובילים בעולם, פרופסור גלעד צוקרמן, שהוא פרופסור מן המניין וראש הקתדרה לבלשנות ושפות בסכנת הכחדה באוניברסיטת תל אביב באוסטרליה. האגודה האוסטרלית ללימודי יהדות, ואני לא אמנה פה את כל התארים וכל התפקידים וכל הפרסים שלו. אי אפשר. כי אז אני אגנוב חצי הרצאה פה. אפשר להמשיך? כן. אבל למה אני לא רואה? אפשר לסגור מיקרופונים? אני מבטאים, בבקשה. טוב, אני רק אציין כמה נקודות. אני רוצה להגיד שפרופסור צוקרמן הוא מייסד תחום מחקר חדש, שזה בלשנות של החיית שפות. ותחום מחקר זה מוצג בספרו Revivalistics, שיצא לאור ב-2020 באוקספורד. הוא עושה לא רק בתיאוריה של החיית שפות, אלא גם בפרקטיקה, ועומד בראש מיזם מאוד מעניין ומוצלח של החיית אחת השפות האבוריגניות באוסטרליה, שאני אפילו לא יודעת להגיד את שמה, והוא דובר 13 שפות, ואולי זו השפה הרוסית, אינני יודעת. ועבורנו בלימודי יידיש מעניין במיוחד התחום של פרופסור צוקרמן בנוגע לקשר בין יידיש לשפה העברית המודרנית. בשנה שעברה פרופסור צוקרמן זכה בפרס רובינליכט על מחקרו המגלה את ההשפעה העמוקה של יידיש על השפה הישראלית כלשונו. ונראה לי שזה בדיוק נושא ההרצאה היום. הוא יספר לנו על הטענות שלו של ההשפעות של יידיש על השפה הישראלית, והוא יתמקד בתחום הפונולוגי של השפה הישראלית. אני חושבת שפרופסור קוטלרמן ימשיך אותי. פרופסור קוטלרמן. שלום גלעד, אני ממש שמח לראות אותך פה בפורום שלנו, ואנחנו בעצם נפגשים כמעט כל שנה שאתה מגיע מאוסטרליה הרחוקה אלינו. איכשהו יצא כך שהחורף שלכם זה הקיץ שלנו, ווייס ורסה, ואני מקווה לראות אותך בדמותך בסמסטר השני אצלנו, זה באמת כבוד גדול בשבילנו. אני זוכר איך הכרנו לפני הרבה הרבה שנים בסידני, נדמה לי, ואז הגעתי לבקר אותך בתפקיד הראשון שלך בעיר בריסבן, שאז התחיל המשחק שלנו, משחק המילים, כן? כי החלטנו שאנחנו קוראים לעיר הזאת בריסבן, בריסבן הבשורים. ומאז אי אפשר להגיד מילה מולך, כן? או שאתה אומר, ואני ישר חושב, מה אני צריך להמציא פה, כן? כדי להמשיך את זה. אז ההרצאה הזאת היא הפועל יוצא מכל הסיפור הזה, ואני מעביר את השרביט אליך, ומאחל לכולנו הרצאה מענה. תודה רבה, כיף להיות כאן, כיף לדבר איתכם. האם אתם רואים את ה... פאורפוינט כמו שצריך? כן. לא. בוא נראה. רואים. רואים? רואים. כולם רואים. חוץ מלאה, כולם רואים? לא, אני רואה. יופי. טוב, תודה רבה, גם חווה. גם בר, זה כיף להיות כאן בבר אילן. מאז שנפגשנו בבריסבן הבשורים, החלטתי לעבור לאדלוידה. אדלוידה זה אדלייד, זה בדרום אוסטרליה,
אוסטרליה בלטינית זה אוסטרליה, המשמעות של זה המילולית זה דרום, אז דרום אוסטרליה זה בעצם אוסטרליה אוסטרליס, זאת אומרת זה הדרום של הדרום. וכישראלי שגדל באילת, אמנם כשהמאי היה בידינו את התקופה, אז זה נחמד הדרום של הדרום. עכשיו, מה שכן, אני חושב, אם אתה יכול, בר, לעשות, לשים את כולם בעמדת מיעוט למעט עצמך, ואז אם יש בעיה אתה תוכל להגיד לי, אני חושב שזה באופן כללי בעמדת מיעוט. בר ביקש ממני לדבר על הפונולוגיה הישראלית כבבואה של היידיש. כמובן, הנושא הגדול יותר זה שמע ישראל או שמע ישראלית, ואני רוצה להתחיל עם בדיחה, אבל היא קשורה להחיית שפה. ואתם צריכים לסלוח לי שרוב השקופיות שאני משתמש בהן הן באנגלית, זה פשוט מטעמי הקלדה. הרבה פעמים אני מתרגם מישראלית לאנגלית, ועכשיו אני מדבר בישראלית, אז זה קצת מזכיר לי את בורחס, שאמר פעם אל אוריגינל, אס אין פיאל על הטרדוקסיון. זאת אומרת, המקור אינו נאמן לתרגום, וכשאני מתרגם מתוך האנגלית בחזרה לישראלית, שאולי עמדה בלב מחשבתי עוד לפני שכתבתי באנגלית, זה בדיוק מה שקורה. אל אוריגינל, אס אין פיאל על הטרדוקסיון. שבעה יהודים שינו את העולם, זאת הבדיחה הראשונה. משה אמר שהכל בראש, ישו אמר שהכל בלב, מרקס אמר הכל בקיבה, בבטן, פרויד אמר הכל באגן הירחיים, צוקרמן זה אני, אמר הכל בלשון, צוקרברג אמר הכל באצבע, אבל איינשטיין שהיה החכם מכולם אמר הכל יחסי. למה אני אומר פה הכל יחסי? כי ההצלחה של החייאת שפה היא תמיד יחסית. אין דבר כזה הצלחה מלאה של החייאת שפה. זה לא קיים, לפחות לא קיים באמצעים הטכנולוגיים של היום. אני לא מדבר עכשיו על העתיד עם ה-AI, עם האינטליגנציה המלאכותית וכן הלאה, מי יודע מה יקרה, ניסע לתאילנד, יזריקו לנו גם את החיסון נגד טיפוס וגם את, יזריקו לנו את השפה התאילנדית, אבל אני מדבר על מה שקיים כיום בפאזה הזאת של הטכנולוגיה, של הטכנולוגיה. כפי שאמר יהודי שמיני, לא שיש משהו לא בסדר עם זה, זאת אומרת, זה שאנחנו מחיים שפה ואנחנו לא מגיעים בתוצאה לשפה שאנחנו ניסינו להחיות, זה לא דבר רע, זאת אומרת, זה יוצר מגוונות חדשה ואין עם זה שום בעיה. באופן אישי, כך אני חושב. כמובן, יש המון פסיקופטים, מלשון פסיק, המון תהרנים, המון פרסקריפטיביסטים, נורמטיביסטים, שמבחינתם זה לא טוב שהשפה שבעצם היא התוצאה של ההחייאה שונה מאוד מהשפה שניסינו להחיות. אני רוצה להגיד שההרצאה של היום, ואתם יכולים להסתכל עליי במצלמה, אם אתם רואים גם אותי, היא מבוססת על ספר שכתבתי שקוראים לו רביבליסטיקה, ואני ממליץ על הספר הזה, הוא דן גם בתחומים שאני מדבר עליהם עכשיו, וגם בתחומים אחרים של החייאת שפות מעבר לישראלית. השפה העברית, זאת אומרת שפת ישעיהו, לא לייבוביץ' אלא הנביא האחר מהתנ"ך, השפה העברית היא הייתה שפה שהמשיכה את הכנענית, יש לנו בדודה ארמית ויש לנו בדודה שנייה ערבית, והיא הייתה שפה שמית. עכשיו, מאוד חשוב שנבין שגם כשאומרים פרוטו-שמית, אין מדובר על שפה טהורה או מזוקקת, יש כזו, יש כזה מיתוס. שהפרוטו-שפה, זאת אומרת, השפה, האורשפרח, הוא היה נקי מכל השפעות וכן הלאה. ברור שלא כך הדבר, אבל זה איזושהי נקודת ייחוס.
ולפני כמה שנים, אולי שנה, גילו כתובת על מסרק לפני 3,700 שנה, שעם מה שאתם רואים, יתש, חד, זין, לקמל, שיער וזקן, שזה בעצם שהיא סלקשן הב זה את קיני השיער והזקן. זה בכנענית, זאת אומרת, זה האימא של העברית, כן? לא האימא האקטינג מאדר, כמו שיואב אמר קודם, לפני שהתחילה הרצאה, אלא ממש האימא של העברית. אבל היום אני לא מדבר על העברית, אני מדבר על הישראלית. ובעצם השאלה הראשונה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, זה מאיפה באה השפה הזאת שאני מדבר ברגע זה, והיא שפת האם של רוב היושבים כאן, כמובן לא של כולם, אבל היא השפה שבה האנשים שאיתנו כרגע מבינים, אחרת הייתי מדבר בישראלית, הייתי מדבר בלינגואה פרנקה שזה אנגלית או בשפה אחרת, ובעצם אני שואל את עצמי, מאיפה מגיעה השפה הזאת? אני רוצה להגיד לכם, אחרי שאני מכניס את כולם למדת מיעוט, איכשהו, אני שומע אנשים מדברים. אני התנגדתי למועצת הכללית, היום מבחינתו דיון ענייני, אני לא רוצה לעניין מבחינת הלכה. למה לא שומעת אותך? אני שומע רדיו, יש מישהו שיכול להחליט את הרדיו? גלעד, תיכנס למשתתפים שם. יש, אתה יכול לשים במיוט את כולם, כי עכשיו אצלך ההוסט, אתה יכול לעשות את זה. אני עושה את זה אחת אחת, כן? לא, יש למטה, אם תגלגל למטה, יש שם מיוט אול. חייב להיות. לי אין מיוט אול, אבל בסדר, אני חושב ש... אצל ענת יש מיוט אול. חבר'ה, תעזור, תתנו סמכויות לענת לרגע, כדי שהיא תעשה מיוט כללי, ואחר כך נחזיר לגלעד. אז אני משאיר את זה לענת, כן? כן, כן. אני רוצה עכשיו להגיד, לחזור, שבעצם השאלה המרכזית זה מאיך נוצרה השפה הזאת, איך היא באה לעולם, ואני רוצה, לפני שאני מתחיל לדון על על הפונולוגיה של הישראלית, אני רוצה לתת את המבוא הזה, זה לא ארוך, אבל זה בעצם מבוא שמראה לנו כיצד נוצרה הסינתזה שבאתי איתה לפני, אני יודע, 20 שנה. כמו הרבה דברים בעולם, התפתחות של רעיונות יכולה להיות מבוססת על תזה, אנטיתזה וסינתזה. זה כמובן יונק מהגל שינק מפיכטה. בואו ניתן דוגמה של מוזיקה, משהו שאנשים מתחברים אליו גם אם הם לא בלשנים. בארצות הברית של תחילת המאה ה-20, התזה, המוזיקה היפה ביותר מבחינת האדם הלבן, הייתה מוזיקה קלאסית. למה מוזיקה קלאסית? היא נוגנה על ידי לבנים, כדי להיות כנר בפילרמונית של שיקגו, היה צריך ללמוד שנים על גבי שנים, זה הרמוני, שומעים את בלקנטו, אני יודע, של דוניזטי ופוצ'יני, או מוצרט, וזה האוזן הלבנה אוהבת את התזה הזאת. האנטיתזה, מבחינה מוזיקלית, הייתה הבלוז, זה היה השחור, זאת אומרת, נוגן על ידי שחורים, על ידי אפריקן אמריקנס, מה שקוראים לו כיום. זה היה אימפרוביזציוני, הבן אדם יכול היה לקחת איזה תוף ולהתחיל לתופף, ואז מישהו מצטרף אליו עם איזה פחית ברחוב וכן הלאה, זה נוגן מהצד השני של פסי הרכבת, זה היה הבלוז. ואז הגיעה הסינתזה. הסינתזה זאת המוזיקה שרוב העולם כיום
רוב העולם המערבי ללא ספק, אבל גם סיני וקוריאני ויפני מקשיבים לו. זה מוזיקת הפופ רוק. למה? כי בעצם היא עשתה סינתזה, היא עשתה החלאה, היא עשתה קרוס פרטיליזציה, הפריה הדדית בין ההרמוניות הקלאסית של המוזיקה הקלאסית לבין האימפרוביזציה, הקולנס של המוזיק של הבלוז, וזה הפופ רוק. זה התפתחות של מוזיקה. אני רוצה להסביר כיצד התפתחו התיאוריות לגבי היווצרות השפה הישראלית. התזה שעדיין יש רבים וטובים שמחזיקים בה, זה שאנחנו מדברים עברית, את שפת ישעיהו. אתם בטח מכירים את גבעת חלפון אינה עונה, מה אתם עושים אם המצרים מתקדמים אל עבר המוצא? מה שעשינו ב-56? מה עשיתם ב-56? מה שעשינו ב-48? אין יותר טוב מזה, בטח. מה עשיתם ב-48? 30 שנה, איך תזכור? כך אני מסתכל על התזה, אבל התזה טוענת שהישראלית, זאת אומרת, זה השם שאני נתתי לשפה, אבל השפה הזאת, אני אומר ישראלית מבחינת הרפרנט, השפה שאנחנו מדברים בישראל בימים אלו, אני קורא לה ישראלית, אתם יכולים לקרוא לה עברית חדשה, אתם יכולים לקרוא לה גרוזינית מבחינתי, זלפס גפול, טרובצקוי דיבר על זלפס גפול, על איך הבן אדם מרגיש לגבי השפה, זה אני בלשן, זאת אומרת, אם בן אדם שהוא לא בלשן יכול לקרוא לזה איך שהוא רוצה, זה קצת כמו קואלה, שאפשר לקרוא לזה דוב, כן, אבל זואולוג לעולם לא יקרא לקואלה דוב, כי זה לא דוב, אנחנו יודעים. יש לי פה הרבה קואלות מסביבי ברגע זה. התזה אומרת שהישראלית היא עברית שהוחייתה. בכל הרצאה צריך להזכיר את חומסקי, אז בוא אני אזכיר את זאב ויליאם חומסקי. זאב ויליאם חומסקי זה האבא של נועם חומסקי, והוא אמר ב-1957 מה שהרמתי אמר באוניברסיטה העברית, it may be safely assumed that there were always somewhere in the world, especially in Eretz Yisrael, individuals or even groups who could and did employ the Hebrew language effectively in oral usage. זאת אומרת, מה שהוא מנסה להגיד פה, זה שהעברית לא מתה. העניין הוא שלפי דעתי, זה טענה מוליכה שולה. למה היא מוליכה שולה? כי העברית לא מתה כשפה ספרותית, אבל היא מתה כשפה, כשפת אם מדוברת. מבר כוכבא והלאה, מ-135 לספירה, באופן סמלי בר כוכבא שנהרג בביתר ב-135 הוא הדובר האחרון של העברית, בעוד שבן יהודה, איתמר בן יהודה, הוא הדובר הראשון של הישראלית, 1886. אז תעשו 1886 פחות 135, 1750 שנה, פחות או יותר, העברית הייתה שפה מתה כשפת אם. עכשיו, כל בן אדם שיושב פה יודע שלדבר שפת אם זה שונה בעליל מאשר לדבר שפה זרה. בן אדם שמגיע ארצה אחרי גיל ההתבגרות, גם אם הוא ילמד ישראלית יום ולילה, הוא לעולם לא ידבר כדובר ישראלי. זאת אומרת, כך זה משהו בראש. ואגב, זה חומסקי, איזה נועם חומסקי, לא ויליאם חומסקי שמדבר על זה. ויליאם חומסקי, מהבחינה הזאת, היה יותר דומה לאבשלום קור, זאת אומרת, ולא לחומסקי הבן שלו. זה התזה, האנטיתזה, אפשר לראות בגוטהלף ברגשטרסר, שאלוהים יעזור לו, הוא אמר ב-1928, כשהוא הגיע ארצה, על השפה שהוא שמע, אין הבריא, das in Wirklichkeit eine europäische Sprache in durchsichtiger hebräischer gemein europäischen Zügen und aber nur äußerlich hebräische אני מבין ש... אוקיי? זאת אומרת, הוא הסתכל על השפה שהוא שמע את השפה באותה תקופה בארץ, בארץ ישראל,
והוא אומר, זאת עברית שלמעשה היא שפה אירופאית, בתחפושת עברית שקופה. הוא כותב כמובן בגרמנית, עם מוזרויות של אירופאית ממוצעת סטנדרטית, ועם כל מיני סקרנויות, או כל מיני מאפיינים מוזרים, של שפות אירופאיות ספציפיות, אבל רק, אבל הקרקטר, זאת אומרת, האופי שלה הוא, העברי שלה הוא לחלוטין חיצוני. כך הוא ראה את השפה הישראלית ב-1928 בישראל. קצנלסון, קלמן קצנלסון, שהיו לו דעות מאוד קיצוניות אחרות, הוא אומר, לשון הבסיס היא יידיש, ועברית היא שפת עזר, שכל המתבטא בה מוקרן אליה מן היידיש. זאת אומרת, הוא ראה את הישראלית כיידיש עם מילים עבריות. והוא ממשיך וכותב, אנו מדברים יידיש, רוסית, ערבית ואנגלית במילים עבריות. ומאחר שמכל הלשונות שבפה היהודי יידיש היא האדירה ביותר, הרי היא מטביעה את חותמה על דיבורנו העברי וקובעת לו צורה אחידה. הצלחתה של העברית המדוברת אינה הצלחתה שלה, אלא הצלחתה של היידיש שבאיזשהו אופן השתלטה עליה ושיבדה אותה, כשם שהיהודים דוברי היידיש השתלטו על כל שאר היהודים של המדינה והכניסו אותם למסגרות השונות שיצרו. כך אומר קצנלסון. פול וקסלר, שהיה פרופסור באוניברסיטת תל אביב, לא רחוק מבר אילן, מציע שהישראלית היא תוצאה של רלקסיפיקציה. מה זה רלקסיפיקציה? ניתן לכם דוגמה מיידיש. אני יכול להגיד ביידיש, דר ריכטר זוגט, אז אירות גשטוילן דיפרד. זאת אומרת, השופט אומר ש... מישהו אחר, שהוא, זאת אומרת, מישהו אחר, לא השופט, כן, לא משנה, גנב את הסוסים. אני יכול לקחת את המשפט הגרמני הזה, הרי אנחנו יודעים שיידיש נוצרה, התפתחה, התהוותה לפני 1,000 שנה בגרמניה, כשיהודים דוברי לטינית הגיעו אליה מאיטליה, מצרפת. ואני יכול לקחת את המשפט הגרמני הזה, ולהגיד, דר שויפט טיינט, אז אירות גגנבט דיסוסים. זאת אומרת, אני מחליף אחת לאחת את המילה ריכטר עם המילה שויפט, את המילה זוג עם המילה טיינה, את המילה שטויל עם המילה גנב, ואת המילה פרד עם המילה סוסים. זה רלקסיפיקציה. וקסלר והורבט טוענים שהישראלית זה בעצם יידיש עם מילים עבריות, אבל יש בעיה מאוד מאוד קשה עם הטענה שלהם. וזה מאוד חשוב להבין. גם התזה וגם האנטיתזה הן חד-הוריים. זאת אומרת, יש לישראלית הורה אחד בלבד. אבל אם אני מסתכל על הישראלית שלי, שאני מדבר ברגע זה, יש לה הרבה אלמנטים שמיים. למשל, כשאני אמרתי, אז אני השתמשתי בפועל בעבר. כשאני אמרתי את זה לווקסלר, הוא אמר, שמע, זה fossilized morphology. מה זה מורפולוגיה מאובנת? זה כמו שבאנגלית אני צריך לדעת, למשל, שהרבים של syllabus זה syllabi. זה לא syllabuses, או הרבים של datum זה data וכן הלאה. זאת אומרת, זה כאילו אני לומד את הגרמה, את הדקדוק, מהמילון ולא מהדקדוק עצמו. אבל זה מריח לי לא טוב. זה קצת מזכיר לי את הבדיחה על היהודי שהלך בווילנה ואמר למישהו, אוי, יויסף, אתה נראה כל כך שונה, אני זוכר שהיה לך פעם זקן מאוד מאוד ארוך, ועכשיו אתה מגולח למשעי. אוי, יויסף, אתה נראה כל כך שונה, אני זוכר שהיו לך משקפיים אדומים כאלה, כמו של רועי שנמצא איתנו פה. ועכשיו אני בכלל אין לך משקפיים, אתה, מה זה, זה עדשות מגע? אוי, יויסף,
אני זוכר שהיית פעם לבוש עם עניבה, והיית הולך עם ז'קט, ועכשיו אתה כמו איזה חסר גג, הומלס. השני אומר לו, סליחה אדוני, שמי איננו יויסף, שמי ינקף. אז הראשון אומר לו, מה? אתה החלפת גם את השם שלך? עכשיו, למה אני אומר את הפתיחה הזאת? מכיוון שאם הדקדוק בעצמו הוא חלק מהרלקסיפיקציה, שזה של אוצר מילים, אולי בעצם זה לא יידיש שעברה רלקסיפיקציה, אולי זה משהו חדש. ועכשיו אני רוצה להראות לכם את הסינתזה שיצרתי לפני כ-20 שנה. הסינתזה היא מאוד מסובכת, מכיוון שהמציאות של התהוות שפת החייאה איננה מסובכת. זאת אומרת, אני רוצה לתאר את המציאות, אני לא רוצה להמציא כל מיני מיתוסים. בניגוד לתזה ולאנטיתזה שהן חד-הוריות, לא חד-הוריות במובן שיש שהן הורה אחד, אלא שיש להם שהם בן אחד, זאת אומרת שיש רק הורה אחד לשפה. הסינתזה שלי היא רב-הורית. זאת אומרת, אני טוען שהישראלית היא לא אבולוציה אורגנית של העברית עם השפעה של שפות זרות, היא לא. הישראלית היא גנזה היברידית, זאת אומרת, היא נוצרת ב-1886. יידיש איננה שפה שהשפיעה על הישראלית. אני רוצה להכניס את זה לקודקוד לפני שאני מדבר על הפונולוג. יידיש לא השפיעה על הישראלית. יידיש היא שפה שיצרה את הישראלית. היא חלק בלתין, built in או בלתי נפרד מתוך השפה הישראלית. הישראלית איננה רצח יידיש, הישראלית יידיש רצח. מה זאת אומרת? היידיש מתדברת בתוך הישראלית. מאוד חשוב להבין זאת, כי אני שומע מדי פעם על נקמת היידיש, שפתאום הכניסה לישראלית את הטעם המילאלי. לא, מי שאומר שהטעם המילאלי, שאני אדבר על זה עכשיו אוטוטו, זה עניין חדש שהיידיש מתנקמת, לא מבין על מה הוא מדבר. זאת אומרת, הוא למעשה ממעיט בעובדה שהיידיש איננה השפיעה, היא יצרה את הישראלית. הישראלית היא שפה חדשה שלא הייתה קיימת לפני 1886. ולכן כל הסבר של מגע בין שפות, שהעברית מאוד הושפעה משפות כמו לדינו ומהיידיש וכן הלאה, הוא בעצם ממעיט את התרומה של היידיש בתוך הישראלית. עכשיו, אתם כמובן יודעים, מכירים את אליעזר בן יהודה משמאל, ואני מקווה את הנכד שלו, אליעזר בן יהודה, גם קוראים לו אליעזר בן יהודה מימין. אני קורא לישראלית איזשהו יצור כלאיים שהחלי בין האוף חול, שזאת העברית, כמה לדחייה, הקוקייה, שזאת היידיש, כמו שאתם יודעים, הקוקייה, באנגלית אומרים קוקו, כן? She's a cuckoo, it's a cuckoo. זאת אומרת, הקוקייה מטילה את ביציה בקינים של ציפורים אחרות, והציפורים האחרות חושבות בטעות שהביצה שייכת להן, ואז הביצה בוקעת ויש ציפור אחר. מבחינה פסיכולוגית זה מעניין, וכמובן הישראלית היא לא רק כלאיים, יציר כלאיים בין הקוקייה לאוף חול, הקוקייה היידיש, האוף חול זה עברית, אלא גם היא עורב לקחן או לגד סלדרה שגונב מאמריקאית, מערבית. רוב הקללות הישראלית הן
מערבית כמובן, כמו שרוב הקללות באוקראינית הן מרוסית כמובן. אני מדבר על קללות עסיסיות. כשבן אדם בישראל מקלל, הוא בדרך כלל משתמש בערבית. אנחנו, הישראלית היא גונבת משפות אחרות. רוצה עכשיו, אחרי שנתתי איזושהי הקדמה שמסבירה מאיפה אני מגיע וכיצד נוצרה הסינתזה לגבי היווצרות הישראלית שהיא שפת החייאה. מה זאת אומרת שפת החייאה? הישראלית, אני לא שם אותה במשפחת השפות השמיות, כמו שבדרך כלל כשמלמדים לשון ישראלית, נגיד בבר אילן או בתל אביב, מדבר על החוג ללשון עברית, שמים את הישראלית, הם קוראים לזה כמובן עברית חדשה, או עברית מודרנית, עברית ישראלית, whatever. מה שלא משנה, שמים את זה במשפחת השפות הלשונות השמיות. לא. אני מציב את הישראלית בתוך משפחת שפות ההחייאה. זאת אומרת, בני המשפחה של הישראלית אינן ארמית או ערבית או אמהרית, אלא נאו-בנגלה, זאת אומרת, הבנגלה החדשה, שזו שפה אבוריג'ינית שאני מחיה באוסטרליה, הוואי-אי, נאו-הוואי-אי וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, היא שפת החייאה. אבל אחרי שנתתי את ההקדמה הזאת, שהיא הקדמה תפיסתית, אני רוצה לדבר על לב ההרצאה היום. והיום, וזה בעקבות בקשתו של בר, קוטלרמן, היום אני רוצה לדבר לא על המורפולוגיה, לא על התחביר, לא על הסמנטיקה, אני רוצה להתמקד בפונטיקה ובפונולוגיה של השפה הישראלית, זאת אומרת, אני רוצה להתמקד בצלילים של הישראלית ובתופעות, בתהליכים הקשורות או הקשורים לצלילים. אני אכניס עוד כמה לעמדת מיעוט, כדי ש... בואו נראה. ואז אני גם יכול לראות מי נמצא, וואו, יש הרבה חבר'ה, אני רואה הרבה חבר'ה טובים. טוב, אני מכניס כמה אנשים לעמדת מיעוט. את כולם אם אתה יכול. אני צריך ללכת אחד אחד לצערי. אבל זה בסדר. מתחת לרשימה של המשתתפים, אין לך שם כפתור? לא, אין לי. אין לי, זה בסדר. זה לענת. זה הלך איפשהו לאיבוד. עמדת מיעוט זה בעצם הפוך. עמדת מיעוט זה הפוכה מעמדת מיעוט. עמדת מיעוט זה הדובר, כן? הוא בעמדת מיעוט, וכל השאר הם במיעוט. אוקיי. אגב, אני מאוד ארצה דיון ולענות על שאלות, ובבקשה תכתבו את השאלות. אז בואו נעבור לשלב הבא. אני מתחיל עם הניטרול של הפו, פו וסו. ביידיש אין פו, פו וסו. זה היצורים הנחציים האלה. לא קיים. פו, כמו בערבית, יא קלבי, כן, הלב שלי, אם מישהו יגיד יא קלבי, זה הכלב שלי, זה לא טוב, צריך להגיד יא קלבי, מקר, קר, זה נחצי, זה קר, קר, קר. הקר בעברית, בישראלית זה קה, הפר בעברית בישראלית זה תא, והסו בעברית בישראלית זה צא, כמו ביידיש, כן? פשוט לקחנו את זה אחת לאחת מן היידיש. הניטרול של ה, ה, א ואה. אתם יודעים שבאנגלית אומרים, if you expect to rate as a Semite, you need to learn to expectorate. זאת אומרת, אם אתה רוצה שיחשיבו אותך כשמי, אתה צריך ללמוד לעשות זה ה, להוציא את האוויר מהפקטוס, expectorate, כן, זה ה, יא, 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 אנא בחד, כן, יא,
החה הזאת. זה כמובן לא קיים בישראלית. עכשיו שימו לב, כשאני אומר לא קיים בישראלית, מישהו יכול לקפוץ ולהגיד, רק רגע, הסבתא של חברה תימניה שלי כן אומרת חה. ובכן, בלשן חייב לבצע הכללה. אם בלשן אומר לכם, אני לא עושה הכללות, אתם יודעים שהוא מרגל, הוא לא בלשן. כשסטודנט בא אליי אומר, אבל זאת הכללה, נו ברור, מה זאת שפה? שפה היא איפסו פקטו הכללה. אין שני אנשים שמדברים אותה יידיש בדיוק, זה לא קיים. אין דבר כזה. כיצד אנחנו מדברים זה עם זה, עם השפות שלנו שונות? אגב, העובדה שהשפות שלנו שונות זו מזו, זאת הסיבה לכך שיש התפתחות של שפה. זאת אומרת, אם אני שולח שני אנשים פה לירח, שהם דוברי ישראלית, אני חוזר כעבור 1,000 שנה, שפה שונה לגמרי. למה? כי השפה מתפתחת, כי בעצם אין אותה שפה. זאת אומרת, אני חייב לעשות אקומודציה. Negotiation or accommodation. מה זה negotiation or accommodation? אני לא יודע אם אתם ראיתם את זה פעם בקצרים, בטלוויזיה היה מוני מושנוב, הוא כאילו רוסי, דובר רוסית, זאת אומרת יהודי ממוצא רוסי, והוא הולך, אני עבדה לחפש שבוע, ואז הבחורה, קרן, היא עונה לו בהתחלה בישראלית רגילה, אבל הוא לא מבין, אז היא אומרת, אני עבודה לחפש שבועיים, כן? היא עושה אקומודציה כדי שהוא יבין אותה, כן? מה שמצחיק זה שאחרי שמדברים ככה בישראלית, לא ישראלית, שמוליק גם מתחיל לדבר ככה, זאת אומרת, היא לא מבינה את שמוליק כשהוא מדבר בשפה כאילו נורמלית וכנע, זאת אקומודציה. ניטרול של ה' ח' ע' וא', זה אומר שרוב הישראלים אין להם ה', אין להם ח', אין להם ע' ואין להם א', אין. אין ה' בישראל. ובכן, בישראלית ה' מבוטט רק במילים נדירות. למשל, אם אני אומר לסרב, to refuse, אני שומע עוד מישהו פתאום, מישהו, עוד, אני חושב שכל מי, כל מי שמצטרף הוא לא במיעוט. Hello. Okay. אז אם אני חוזר לסרב to refuse, אבל לסרב זה to induce, כן, להפציר, לסרב. זה מילה נדירה. אז כמובן כשישראלי נותן הרצאה ואומר לסרב, אז הוא יכול לבטא את ההי, אבל כשהוא אומר אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, הוא לא אומר אני אוהב אותך, אין פה סותם סדקי, אין פה א', אין, זה לא כמו בגרמנית, אר איסט אין מן, לא, זה לא כך, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, זה A-N-I, אין שם גלוטל סטופ, אין שם סותם סדקי, וכמובן אין H, אני אוהב, אוהב, אין שם שום H, זאת אומרת, ה-ה מבוטט רק במילים נדירות. וזה מאוד חשוב להבין את זה. א' לא מבוטט, העין לא מבוטט, ה-ה לא מבוטט. זאת אומרת, כשאני אומר לא מבוטט, הן מבוטעות פשוט כתנועה, מה שלא תהיה תנועה, והח' מבוטט כ-ח, כמו ביידיש. איך, כן? איך, לא איך, איך. אז בישראלית, חבר, חבוב, וכן הלאה. זאת אומרת, יש פה ניטרול של השמיות הזאת. התוצאה היא אסון מבחינת דיסלקטים. אם מישהו מכם דיסלקט, לא כדאי לכם להיוולד בישראל. עדיף לכם להיוולד בגרמניה או בספרד. ישראל זה על הפנים. למה? כי הפונטיקה היא אירופאית, אבל האורתוגרפיה היא שמית. האורתוגרפיה השמית לא מתאימה לשפה שהפונטיקה שלה אירופאית. זה קצת כמו שה... נגיד עין,
כשהגיע ליוונית, הם הפכו את זה לאומיקרון, זאת אומרת, לאו, כי אין להם את העין, כן, נגיד, השם שלי גלעוד במקור, כן, היום אומרים גלעד או גלעד, גלעד. אז היוונים לקחו את העין, כן, שעושים כמו עיגול כזה, והפכו את זה לאו, לאומיקרון. האומיקרון, האו שאני משתמש, נגיד גילוד, כן, G-I-L-O-D, גילוד, ביידיש גילוד, כן, אז האו הזה, זה בא מעין, כי לא היה להם צורך בעין הזאת, כי לא היה להם. עכשיו, אנחנו לעומת זאת, יש לנו עין, אבל אנחנו לא משתמשים בה כדי להגיד עה. לכן, אז אל תיכנסו לדפרסיה, כשאתם רואים ילד ישראלי שכותב עקבותיו, א' כ' ו' ו' ת' ב', במקום ע' ק' ב' ו' ת' י' ו'. כמובן, בעברית שתי המילים האלה היו מבוטאות לחלוטין שונה זאת מזאת. המילה הראשונה, עקבותוב, והמילה השנייה, עקבותו. משהו שונה לגמרי. העין והאלף בישראלית זה אותו דבר, אבל בעברית זה כמובן שונה. משכנתה, אתם לא צריכים להיכנס לשום דכדוך אם מישהו כותב משכנתה מם שין קוף נון תת היי, מכיוון שאין סיבה לכתוב קף נון תף אלף. אין שום סיבה מבחינה פונטית. מטטה, כן, אני ראיתי ילד שכתב מטטה מם תף תף היי, כי אין שום סיבה לכתוב את זה בטט, כי בניגוד לסבתא של החבר התימני שלכם, מי מבטא מטטה מוטוטה, מטו, כמו שבתלמוד שאלו את המשרתת, איך קוראים לדבר הזה, כי הרבנים כבר לא ידעו עברית, הם כבר עברו לארמית, אז מי שבאמת נשאר לדבר קצת עברית אחרי בר כוכבא, שאמרתי שהוא האחרון באופן סמלי, היו דווקא המשרתות, מוטוטה, מוטו. זה מה שנקרא נויך מיט זיבן קרייזן ביידיש. עכשיו, יש אנשים שמנתחים את זה נויך מיט זיבן גרייזן, זאת אומרת נויך, נוח בשבע שגיאות, אבל יש אטימיתולוגיה שזה בא נויך מיט זיבן קרייזן, זיבן קרייזן, זאת אומרת עם שבעה עיגולים, כן, אתם רואים שהנון 1, 2, 3 ואחד 4, זה שבעה עיגולים, כן? אז זה נויך מיט זיבן קרייזן, as opposed to, בניגוד לנויך מיט זיבן גרייזן, כן? נוח עם שבע שקיעות. אני רוצה לעבור לרר. בעברית, כמובן, ההגייה של הרש הייתה רר, כמו שהערבים מבטאים את רר. גורפה, כן? גורפה, זה חדר, זה... שבו אנחנו מלמדים, רורפה. הישראלים אומרים רורפה, למרות שהריין בהתחלה והרי זה שתי אותיות שונות לחלוטין בערבית, בישראלית רורפה זה אותו דבר, כי הריין מבוטט רש, כמו ביידיש ר, וגם הרש מבוטט רש. עכשיו, מה מעניין פה? שביידיש אז יש דיאלקטים עם רר, אבל יש המון דיאלקטים עם ר. ואני חושב שה... דיאלקטים עם הרי הם אלה שהשפיעו הכי הרבה על הישראלית, ולכן אנחנו מבטאים את זה עם רש. מה שעוד יפה פה, זה כשמתרגמים את the Rhine in Spine, Steismann in the Plain, לברד ירד בדרום ספרד הערב, כמובן שרוב הישראלים אומרים ברד ירד בדרום ספרד הערב, ואז הבת של בלנק, היה בלשן שלקח את הבת שלו לראות את זה, היא אומרת, אבא, למה פרופסור היגינס לימד את אליזה, את אליזה לדבר כמו העוזרת שלנו? למה? כי מי שמבטא את הרר ברד ירד בדרום ספרד הערב, טוב, אז יש כמה דוברי איטלקית, אבל באופן כללי, ויש דוברי רוסית, אבל באותה תקופה, זה היה דווקא העולים מצפון אפריקה, וכפי שקלמן קצנלסון דיבר בתחילת ההרצאה, כיום, העולים מדרום אפריקה הם אלה שבסופו של דבר היו צריכים להיות המנקה והמנקה וכן הלאה וכן הלאה. לכן יש פה איזשהו טופסי טרווינס, איזושהי פרדוקסליות. באוקספורד כולם אומרים, אתה צריך לדבר כמונו, כמו אוקסונים, אוקסוני. בארץ האשכנזים אמרו להוי פולוי, להמונים, אתם צריכים לדבר כמו אליהו נאווי. ראש יד השבע, כמו יצחק נבון, כמו
המזרחים, כמו דוברי הערבית, אבל מה לעשות, לא יצא. נושא מאוד מאוד חשוב בפונולוגיה זה מבנה ההברה. מבנה ההברה בעברית היה ייצור תנועה, זה הכרחי. ואז אפשר עוד משהו, למשל תנועה ארוכה, ואז אפשר עוד ייצור. אין בעברית הברה שהיא רק תנועה, זה לא קיים. לא קיים. ביידיש, מבנה הברה, ההכרחי זה תנועה, רק תנועה, תנועה אחת. אבל זה כמובן יכול לבוא עם ייצור וייצור מסביב, עוד ייצור וייצור מסביב, ועוד שעושה כשלישי. שטר, כן? שטרונגול. אני נותן פה את הדוגמה, ואז בישראלית זה כמובן אותו דבר כמו ביידיש. אני אומר קציצה, אני לא אומר תסיסו, כמו הסבא של החברה התימניה שלי, תסיסו. אני אומר קציצה, קציצה זה בלתי אפשרי בעברית, כך אומרים בישראלית. שרימפס, מפס, בלתי אפשרי בעברית, אבל כך אומרים בישראלית. שטרונגול, בלתי אפשרי בעברית. בעברית היו אומרים אשט רונגול, רק איסטדיון, סטדיון, איסטדיון. איסטומחה, סטומק, כמו קיבה, כן? או נגיד אפלטון, פלסטיק, אפלטון. בישראלית אומרים פלסטיק. ואם היום הייתי מתרגם את פלטו, את פלטון ביוונית, אז הייתי קורא לו פלטו, כמו פלטו שרון, פלטו שרון. אבל באותה תקופה אני שמתי את האלף הפרוטטית, כי אסור לי להתחיל עברה בעברית עם פל, עם צרור היצורים הזה. אני חייב לשים את האלף הפרוטטית, אפ לטון, אפ עם הסותם הסיתקי. בעברית אני יכול להגיד זה או זה, זה או, או זה רק תנועה. זאת אומרת, האו הזאת זה רק תנועה, אין שם סותם סתקי, זה לא, זה פשוט או, זה או זה, Z-E-O, Z-E, האו זה הברה אחת, זה או זה. עכשיו שימו לב, ההברה, מבנה ההברה של הישראלית הוא זהה למבנה ההברה של יידיש, שונה בתכלית ממבנה ההברה של העברית. הדבר היחיד שאפשר לעשות ביידיש, שאי אפשר לעשות בישראלית, זה ייצור סילאבי. מה זה ייצור סילאבי? אני אומר ביידיש ארשטנס, ארשטנס. אני לא צריך להגיד ארשטנס. אני אומר ארשטנס, ארשטנס. בישראלית, במקום סווידן, יגידו סווידן, או במקום קומוניזם, יגיד קומוניזם. במקום שטרודל, שטרודל זה דוגמה נהדרת, אנחנו אומרים שטרודל, כן? האימייל שלי זה ג'י צוקרמן, כמו בגרמנית, שטרודל gmail.com, gmail.com. שטרודל, אני אומר שטרודל, אני באופן אישי אומר שטרודל, אבל רוב הישראלים, דוברי הישראלית, אומרים שטרודל, שטרודל. זאת אומרת, יש שם תנועה. לינקן, דובר קרלר, שהוא יידישיסט ידוע, גם קוראים לו בר, כמו קוטלרמן, הוא היה בלינקן קולג', כן? אבל הישראלים היו לינקולן קולג', לינקולן. כמובן שישראלים, באופן כללי, דוברי ישראלית, קשה להם עם סטרש פרסקרסקרק, זאת אומרת, שים את האצבע בתוך הגרון, שזה בצ'כית, כן? וגם בסלובקית, סטרש פרסקרסקרק. אנחנו נגיד משהו כמו סטרץ' פרסט סקרס קרק, והיפנים עוד יותר קשה להם וכן הלאה. אבל זה הדבר היחיד, אני רוצה לעבור הלאה. בישראלית, הפ והפ הן שתי פונמות שונות. אתם, מי שלא פונולוג או מי שלא בלשן יבין מה אני רוצה להגיד תכף. בעברית, הפה והפה הן אלופונים של אותה פונמה. מה זאת אומרת? זאת אומרת שבעברית, לא בישראלית,
אני לא יכול למצוא שתי מילים שההבדל היחיד ביניהן זה שאחת יש לה פ ולאחד יש פ, ויש להם הבדל סמנטי ביניהן. זה בלתי אפשרי. הפ והפ זה אותו דבר. זה קצת כמו בספרדית, שמדברים עם דובר ספרדית, הוא לא מבדיל בין ב לב. אובה, אובמה, ברסלונה. אובמה, ברסלונה. אובמה וברסלונה. אובמה, זה הוא מבטא, ואם תגידו ונילה, בנילה, זה לא משנה. בנילה, ונילה, זה אותו דבר. בישראלית, אני יכול להגיד לאפר, לאפר, אני לא אומר לאפר, לאפר, ולאפר. לאפר ולאפר. לאפר זה מה שנקרא לשים את הסיגריה בתוך המאפרה. לאפר זה לשים מייקאפ. אני יכול גם להגיד להשתבץ, חס וחלילה, לקבל דום לב, או להשתבץ, כן? זה להיכנס למשבצת. להתחבר, להפוך להיות חבר, להתחבר, כן? יש לי פה זוגות מינימליים שהם בלתי אפשריים בשפה העברית. בפונולוגיה של הישראלית אין לי שום בעיה. למה הפי והפי בישראלית אין שתי פונמות? ובכן, ביידיש הפי והפי אין שתי פונמות. זאת אומרת, אני יכול למצוא מילים פיל, פיל וכן הלאה שהמשמעות שלהן שונה. אני כיום יכול להגיד, כשאני מלמד נגיד בארץ, אני יכול להגיד לסטודנטים, אני כיום נותן לפחות 70% לפחות סטודנטים מאשר בעבר. משפט כזה הוא בלתי אפשרי בעליל בשפה העברית. כי לפחות זה תמיד לפחות, אין דבר כזה לפחות. אני לא יכול לשים שם דגושה אחרי ל. למה? בגלל ספירנטיזציה. ספירנטיזציה או חינקוך, זאת התופעה שקיימת בעברית, אבל מה לעשות, לא בישראלית. וכשאני קראתי להרצאה הזאת, היידיש, הפונולוגיה של היידיש כבבואה, חשבתי, אולי, אבשלום קור, פסיכופטים אחרים, יגידו, כבבואה, כן, כבבואה. לא, אנשים אומרים כבבואה, אם בכלל אומרים כ, אבל כבבואה, לא כבבואה. כמה מכם אומרים לחכב? נגיד, וויל סמית מחכב בסרט החדש במקום מככב, כן? כמה אומרים לחכב? ובכן, no spirantization, אין חינקוך. בכיתה ב' זה עברית, בכיתה ב' זה ישראלית. יש לי איזה חבר שהבת שלו אמרה להם שבגן אמרו לה שהיא תלך לכיתה א', אז היא שאלה בה הבית אם זה בית ספר שדה, היא חשבה שזה לכיתה במובן של ח', י', ת', ה', לכיתה א', במובן של בית ספר שדה, אפרופו יואב שדה, רותי שדה וקרן שדה שיש לנו איתנו היום. אני רוצה לעבור לטעם. הטעם הישראלי, בניגוד למיתוס, ההתאמה, כן, הטעם, הוא מלעלי ולא מלראי. למה בניגוד למיתוס? כי כולם יגידו לכם שאנחנו הצלחנו בהחייאת הטעם הספרדי, ולכם לא אומרים חוכם, באמת אומרים חכם. כן, זה נכון. לא אומרים לשוינס, אומרים לשונות. אבל יש יותר ויותר הוכחות לכך שה דיפולט, ברירת המחדל בתוך המוח של דובר הישראלית, היא לאו דווקא מלראית, בניגוד למה שאנחנו בעצם עושים לנו שטיפת מוח לחשוב. אז כמובן הדוגמאות הידועות זה אני יודע, אלבני, כן? כמה אנשים אומרים אלבני, או אתה אומר אוגה, אם זה עם סוכר אז זה אוגה, אם זה עם סוכר אז זה אוגה, זה דייסה, אם זה עם ריבה זה דייסה, אם זה עם ריבה זה דייסה וכן הלאה וכן הלאה. אבל יש איזה קליפ שחיפשתי, אני מאוד אשמח אם מישהו ימצא אותו, על איזה מרצה במכללה לחשבונאות או משהו, שיש לה מלא מלא סטודנטיות, והיא אומרת ומלמד אותה מה זה, אז אומרים אוגה, אומרת, לא תגידו אוגה, ומה זה, זה סוכר, לא תגידו סוכר וכן הלאה, כאילו שהן הבלות, אבל הן לא הבלות, פשוט הן מדברות ישראלית
כפי שהיא. ובסוף היא מלמדת אותם להגיד לא סלטים אלא סלטים. אם תמצאו את הכישורון לקליפ הזה, אני מאוד אשמח אם תשלחו לי אותו לאימייל, שמעתי לכם, jitsukemanstrudel@gmail.com. אני רוצה להמשיך הלאה לגבי הטעם. אני זוכר ששאלתי חבר על רחוב יהודה המכבי, והוא ממש לא הבין על מה אני רוצה לדבר, על מה אני מדבר. ואז, אתה לא מכיר ליד כיכר מילאנו, יהודה מכבי, כן, יהודה מכבי, ככה קוראים, יהודה מכבי, אני רוצה שתעשו ניסוי, ותשאלו בתל אביב, סליחה, איפה זה רחוב יהודה מכבי? אנשים לא יודעים איפה הרחוב, אבל יהודה מכבי הם יודעים. ובכן, למה טעם מלעלי? כמובן, השפעת היידיש, יש פה גם עניין של חיבוב, זאת אומרת, כשאתם מחבבים משהו, אז אתם ממלעלים אותו. יש דיפרנציאציה לפעמים, רחובות לעומת רחובות. יש השפעה ערבית, כשאני אומר, נגיד, יוסף, זה יוסוף או זה יויסף, כן? אי אפשר לדעת, זה גם וגם. וכמובן, יש את הקטע של ההפך מחיבוב, זאת אומרת, אני שונא את זה. נגיד חיזבל, נגיד אני שמעתי פעם מי שאומר חיזבאללה, זה לא חיזבאללה, אלא חיזבאללה. לעומת זאת פרס היום מדבר על אשף, לא אשף, כי הוא חשב שאם הוא יגיד אשף, אז אנשים ככה יאהבו את זה יותר, זה יותר מתורבת וכן הלאה. אז אני קורא לזה plus minus emotion, זאת אומרת, יש פה או פלוס או מינוס של רגש, רגש חיובי או רגש שלילי. ובכן, אני חושב, תקנו אותי אם אני טועה, שחתולה זה חתולה שיותר אוהבים, כן? חתולה. החתולה במקרה הזה, אולי תגידו חתולה כי זה קרואסון, אני לא יודע, קרואסון, חתולה, אולי יש פה איזה פריימינג. אני אומר חתולה, לא חתולה. ובכן, שמות אנשים, שושנה, יפה, שרה, דבורה, יונה, ברכה, נחמה וכן הלאה, חיים, יהודה, משה, מנחם, נחמה, וכן הלאה וכן הלאה. אני בטוח שיש פה הרבה איתנו שיושבים כרגע איתנו שהשם שלהם הוא מלעלי, למרות, וככה מבוטא, למרות, יש המון אנשים שקוראים לגילה, מלא אנשים קוראים לגילה. כמובן, כמו שאמרתי, יש דיפרנציאציה, בידול משמעות, דבורה, דבורה, שרה, שרה, חיה, חיה וכן הלאה. יש הרבה שמות מקומות, כמה אנשים שונאים את זה שאומרים, ה-GPS שלהם אומר כפר סבא, או נתניה, או חיפה, או רחובות, או רעננה, או יפו, או תל אביב יפו וכן הלאה, רוב האנשים, אתם מוזמנים לעשות מחקר, אומרים כפר סבא, נתניה, חיפה, רחובות, רעננה, יפו, טבריה, ראש פינה, זיכרון, ראשון, עם כל הכבוד לאבשלום קור ופסיכופטים אחרים. האינטונציה, ובכן, ההנגנה הישראלית, היא תופעה פונולוגית מאוד מאוד חשובה, שכמעט לא דנים עליה. למה לא דנים עליה? מאוד פשוט. לא קל לחמת אותה. זה שונה מאשר, אני יודע, סמנטיקה, זאת המשמעות. איך מחמתים? צריך מוזיקאי. זאת אומרת, מה עושים? אני אתחיל עם בדיחה. ביידן הלך לביקר את נתניהו ורצה להניח קבר חייל האלמוני. כשהוא מגיע לקבר הוא רואה כתוב בין השאר חיים שוסטר, כתוב באנגלית Soldier and Taylor, והוא אומר לו, תגיד ראש מיסטר מיניסטר, איך זה יכול להיות? זה קבר החייל האלמוני, כאילו למה יש לו שם ספציפי, חיים שוסטר זה שם של מישהו. אז נתניהו עונה לו באנגלית, ניו יורקית, יידישאית, במבטא ישראלי יידישי, בהנגנה יידישית, יידית וישראלית. זאת אותה הנגנה בדיוק. As a soldier, he was unknown, but as a tailor, כחייל, הוא היה אלמוני, אבל כחיית, ההנגנה הזאת היא הנגנה מושלמת ביידיש, והיא כמובן מושלמת בישראלית. As a soldier, he was unknown, but as a tailor. עכשיו, לכו
תציינו את זה, לכו תמרקרו את זה, איך אתם כותבים את זה, למשל, כשאתם מפרסמים מאמר, כאילו, איך אתם כותבים את ההנגנה הזאת, מאוד קשה לתת גם הקלטה, היום זה כבר יותר קל. מאוד מאוד חשוב ההנגנה הזאת, כי כמו שביידיש הג'סטות מאוד מאוד חשובות, המחוות, איך שאני, מה אני עושה עם הידיים, כמובן הבדיחה הזה, על זה ששואל, סליחה, איפה זה סיטי בנק והאישה עם שני הסלים, אומרת, אתה יכול להחזיק, אתה יכול להחזיק, גיי וייס, כן, היא צריכה לעשות ככה עם הידיים, כדי להגיע. עכשיו, זה בא עם האינטונציה, הגיי וייס הזה, האינטונציה זה בעצם כמו הג'סטות האלה של הידיים. ובכן, גיי וייס, לך תדע, כן, לך תדע, זה בא מגיי וייס, שבא מצאול מד. כן, פה אתם רואים גם את המרובדות של השפה הישראלית, כי לכאורה בישראלית אני יכול לדעת את צא ולמד, ובכן, רק אם אני לומד בבר אילן, כן, רוב הישראלים לא יודעים צא ולמד, אבל אני כמובן יודע את לך תדע, ושניהם באו מאותו מקור, קצת כמו אני יכול להגיד נהיה לי חושך בעיניים, ואני יכול להגיד גם חשכו עיניי אם אני לומד בבר אילן, וכמובן זה סיזמיר גבורן פינסטר אין די אויגן, זאת אומרת, זה הולך דרך היידיש. האינטונציה קיימת גם אצל המזרחים, כי הרבה פעמים אומרים, כן, אבל מזרחים, הם לא יודעים יידיש וזה, ממש לא נכון. כל מה שאני מדבר עליו היום, זה ישראלית המדוברת על ידי כל העדות, כל הסוגים של דוברים ילידיים. אני לא מדבר על עולים, על עולים חדשים, זה משהו אחר לגמרי. אתם בטח זוכרים, אולי לא הצעירים ביותר, אבל אנשים בגילנו, את הפרסומת על חיים, תדליק את האורות בבקשה, כן? חיים, תדליק את האורות בבקשה, זה כמובן בן אדם מזרחי, רואים אפילו יש לו את האקספקטוריישן, את החה, כן, את החה, אבל האינטונציה, ההנגנה שלו, היא הנגנה יידית פר אקסלנס. טוטו, אני ממלא כל שבוע? ממלא. הטוטו מקדם את הספורט בישראל? מקדם, אז אני שותף, כן. זה ממש אחת לאחת העניין הזה, אתם יכולים לבדוק אצל שמוליק עצמון, אצל היידישיסטים בתיאטרון, את מי תיקחו אם אין לכם דובר יידיש? זה ברור שדובר היידיש הכי ילידי שיכול להיות, שהוא איננו דובר ילידי, זה לא דובר רוסית, זה גם אפילו לא דובר פולנית, ברור שזה לא דובר גרמנית, זה דובר ישראלית. זאת אומרת, דובר לא ילידי של יידיש עם האינטונציה הכי נכונה, לא מושלמת כמובן, ועל זה יכול לדבר דניאל גלאי מבית לוי, לא מושלמת, אבל הכי טוב שיכול זה דובר ישראלית, אין ספק לגבי זה. ובכן, זה קצת מזכיר את סרטי הבורקס, כי סרטי הבורקס, כמו שידידי רמי קמחי, פרסם לאחרונה הספר, סרטי הבורקס לכאורה זה מזרחי, זה סנוקר, זה חכם גמליאל וכן הלאה, אבל אם אתם בעצם מנתחים את זה, זה קוני למל, זה בעמק הבכה של מנדל מויכס פורין וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, זה שאומר, חיים, חיים, תדליק את האורות, לכאורה יש לו את החטא, אבל בתכלס הוא לא יכול לברוח מן הישראלית שנוצרה על ידי אשכנזים, דוברי יידיש. דוגמה נוספת זה בבן גוריון, מדברים על פריז, יש טיסה לפריז וזה, אבל בסופו של דבר היא כל כך מלאה אהבה לטרמינל החדש, זה היה בתקופה שהיה טרמינל חדש, טרמינל 3, אז שואלים אותה, תגידי, אבל איך היה בפריז? פריז? פריז, כאילו אפשר לחשוב, זה הנגנה יידיש, יידית שקיימת בישראלית, אותו דבר, אתה הרי לא הלכת לשם, כן? זה הנגנה יידיש, יידית שקיימת בישראלית, וכן הלאה, וכן הלאה, וכן הלאה. העניין של ההנגנה קיים גם בתחביר ב-Y Movement. מה זה ה-Y Movement? Y Movement זה יידיש מובמנט, ככה קוראים לזה בבלשנות, Y Movement. Y מלשון יידיש. זה כשאני לוקח את המושא הישיר, ואני מעביר אותו להתחלה. זה מאוד מאוד גמיש בישראלית, כמובן פחות, במובן הזה פחות בעברית, ואני רוצה לתת דוגמה. מישהו הולך
בניו יורק לאיזה חנות, ומבקש נעלי New Balance. והחנווני אומר, שמע, אין לנו נעלי New Balance, להתראות. והבוס, יהודי כמובן, רואה אותו ואומר, תגיד, אתה משוגע? אתה היית צריך להגיד לו, אין לנו New Balance, אבל יש לנו גלי, יש לנו המגפר, יש לנו עוד נעליים, זה לא, אתה לא יכול לשלוח אותו הביתה כי אין New Balance, אתה צריך למכור. אז למחרת מגיע מישהו ומבקש נייר טואלט. אז אותו הבן אדם שענה אתמול, לפני יום, אומר, אין לנו נייר טואלט. נייר זכוכית אני יכול לתת לך. נייר זכוכית אני יכול לתת לך, נייר זכוכית, כן? זה ה-Y movement. זה, אני מעביר את האקוזטיף, את המושא הישיר, נייר זכוכית אני יכול לתת לך, אבל זה בא כמובן עם הנגנה, אינטונציה נכונה, שוב קיימת בישראלית, בדיוק כמו ביידיש. אני רוצה לשאול ברגע זה את בר, כמה דקות יש לי לסיים, לפני שאני מסיים, בהנחה שאני רוצה לענות על שאלות, ולפי זה אני אחליט מה אני הולך להגיד עכשיו. אז בר, כמה דקות יש לי? אתה יכול לדבר עוד 10 דקות חופשי. נהדר. אני רוצה לדבר ב10 דקות האחרונות, על שני העקרונות המרכזיים, שמסבירים את כל מה שדיברתי עליו היום במקרו. העיקרון הראשון זה עקרון החפיפה. לפי עקרון החפיפה, ככל שמאפיין לשוני קיים ביותר שפות תורמות, כך יש לו סיכוי גדול יותר לחדור לשפה המתהווה. ניתן לכם דוגמה. 10 שקל. רוב השפות שיצרו את הישראלית, אין בהן כיתוב מגדרי מוזר שהשרה הנקבי הולך עם הילדים הזכרי. ביידיש אין דבר כזה. ברוסית אין דבר כזה, בגרמנית אין דבר כזה, בערבית יש. אבל רוב השפות אין להם. לכן בישראלית אין כיתוב מגדרי. זאת אומרת, לא אומרים 10 שקלים, אומרים 10 שקל. לא אומרים 13 ילדים. זאת אומרת, בישראלית, בניגוד לעברית, שבה דווקא שמו את הנקבה עם ההי בסוף, עם הזכה, אין כותביות מגדרי. עכשיו, זה נובע כתוצאה מעקרון החפיפה. המאפיין הלשוני של אין כיתוב מגדרי יותר תדיר בשפות התורמות, לכן זה לא נכנס. דוגמה שאני מאוד אוהב זה כמובן מה נשמע. למה אני אוהב אותה? כי זה קרה. עזר ויצמן, זכרונו לברכה, הגיע לקיימברידג', והפרופסור שמונה לידי המלכה, גם הוא זכרונו לברכה, אגב, הם אתם קראו לו, אז איזה ויצמן אומר, זה פרופסור לעברית, אומר לו, מה נשמע? ונותן לו תפיחה על השכם. עכשיו, הפרופסור לא ידע מה הוא רוצה מהחיים. זה מאוד מעניין, מאוד תהנה ממנה, אנחנו במסור. מישהו יכול. יש לו הרצאות שלו. רגע, אני שוב. יש פה יעל צוקרמן, אני רואה. אוקיי, עכשיו, הפרופסור לא ידע יידיש, לא ידע רוסית, שטוסלישנה, לא ידע פולנית, סוסוויחאץ', לא ידע רומנית, שסעודה, לא ידע גרוזינית, ראיסמיס, הוא לא ידע ישראלית, מה נשמע? הוא ידע עברית, הוא היה מומחה לתנך, כן, הוא לא... ובכן, האם אתם שואלים אותי, אם אתם שואלים אותי, תגיד, ננסי ברנדס, הוא אומר מה נשמע בגלל פסרצח? לא יודע, אולי הוא אומר את זה בגלל צ'סה אהודה. האם
אני יודע, מוני מושונוב בסרט, שהוא שיחק גוזיני, הוא אומר, מה נשמע, בגלל סרצח? לא יודע, אולי הוא אומר את זה ראיסמיס, אין לי מושג. זה עקרון החפיפה. עקרון החפיפה מושלם על ידי עקרון המייסדים. מהו עקרון המייסדים? יידיש היא תורמת עיקרית לישראלית, מכיוון שהייתה שפת האם של רובם המכריע של מחיי השפה העברית, בשלב הקריטי של היווצרות הישראלית. ובכן, יש בשפות שלב קריטי, בשפות חדשות, בשפות החייה. מי שנמצא בשלב הקריטי הזה בסביבה, הוא זה שקובע את טבע השפה. אם המרוקאים, זאת אומרת היהודים המרוקאים, היו מגיעים לישראל במקום הבילויים, אם בן יהודה שנולד פרלמן היה אברג'ל או אברג'ל, השפה שהייתי מדבר עכשיו הייתה שונה לחלוטין מהשפה שלי. האינטונציה שלה הייתה שונה, הטעם שלה היה שונה. אפשר לדאוג להשתקה של המיקרופונים? זה בלתי אפשרי שכל פעם מישהו מתפרץ ומפריע. ענת, את לא שולטת על זה? מצב שאף אחד לא שולט. טוב, לצערי לא, אני לא מצליחה. אני עודה לעזרה, באמת. לפי דעתי יש מישהו שהוא איתנו, אבל אני לא יכול לראות אותו. אוקיי. אל-אם אמרו להשתיק את כולם, אל-אם. מי מדבר? ילד, אפשר להמשיך. עכשיו, זה מעניין מה שאמרתי לגבי אברג'ל. הבן יהודה אברג'ל, לא פרלמן, היה גורם לכך שההתאמה הייתה, הטעם היה שונה, האינוונטר הקונסוננטים, זאת אומרת מצאי הייצורים היה שונה לחלוטין. אמרתי מבנה העברה היה שונה לחלוטין. זאת אומרת הישראלית היא בבואה של מי שהיה כאן בפן דה סייקל, בסוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20. אני מדבר על תקופה של כ-50 שנה, 40 שנה. ואנחנו יודעים מתוך ההיסטוריה שמי שהיה שם הכי הרבה מבחינה מספרית, וגם מי שהיה הכי פעיל בהחיית העברית, היו דוברי יידיש. לא דוברי רוסית, היו דוברי רוסית אגב. וההשפעה של דוברי הרוסית בסוף המאה ה-19 של כמה מאות, לעומת השפעה של מיליון דוברי רוסית, גדולה לאין שיעור. דוברי הרוסית שהגיעו בסוף המאה ה-20, לא משפיעים על השפה הישראלית. למה? כי הם הגיעו יותר מדי מאוחר. האמריקאית לא משפיעה על השפה הישראלית. אתם שמעתם על מישהו בישראל שפתאום מדבר במבטא אחר לחלוטין, נגיד אומר במקום רש, במקום ברד ירד בדרום ספרד הערב, בעקבות האמריקאית הוא אומר ברד ירד בדרום ספרד הערב, אתם שמעתם על אנשים כאלה? טוב, אולי יש אחד, שניים, אבל האם אתם יכולים להגיד לי שאמריקאית, שכמובן היא השפה הכי משפיעה כיום, האם אתם יכולים להגיד לי שהיא שינתה את הפונולוגיה של השפה הישראלית? ממש לא. האם יש דובר ישראלית שפתאום אומר חלבנים, במקום חלבונים, חלבנים, כי היו מיליון דוברי רוסית שהגיעו בסוף המאה ה-20? ממש לא. זאת אומרת, עקרון המייסדים עובד מכיוון שמי שנמצא שם בהתחלה הוא זה שקובע. עכשיו, הוא עובד לא רק בבלשנות. אתם מסתכלים על אמריקה, פוריטנית. למה אמריקה פוריטנית? בגלל איזה 10 פוריטנים שהיו שם בהתחלה. או, אני סתם אומר 10. כמה אלפים של פוריטנים. זאת אומרת, עקרון המייסדים מאוד מאוד חשוב. ובכן, אני רוצה לסיים עם פרדוקסיקליות. אני אוהב פרדוקסים. בן גוריון, זה פרדוקס אחד, וגדוד מגיני השפה זה פרדוקס אחר. בן גוריון,
כפי שרבים מכם יודעים, ברוז'קה קורצ'ק מרלה, ב-1 בפברואר 1945, נותנת הרצאה בהסתדרות, כמובן בשפת היידיש, זה המאמלושן, היא פרטיזנית ניצולת שואה. מה אומר בן גוריון? זה אתה, דיברה פה חברה בשפה זרה וצורמת, על הצרות שפקדו את ה... כמובן צעקו עליו וכן הלאה, איזה חוצפן, מה זה שפה זרה וצורמת? זה שפה יהודית, שפת האם שלה, שפת האם של רוב מי שנרצח בשואה וכן הלאה. ובכן, אותו בן גוריון, שכמובן היה דובר, ידע יידיש, דובר יידיש, הוא ידע את אדיפוס, מדיפוס, אבי אהות ליב דימאמה, כן? אדיפוס, כל עוד הוא אוהב את אמא שלו, הוא זה שם, זה בעצם המציא ב-29 במרץ 1955, את שמו. זה בא לו באופן טבעי, כן? השמה, שזה כבר עניין מורפולוגי בישראלית, זה קיים באופן טבעי. פילוסופיה, שמילוסופיה, אוניברסיטה, שמוניברסיטה. זה מאוד, זה עדיין פרודוקטיבי, זה לא משנה אם הבן אדם... הוא יוצא מרוקו, הוא יוצא אלג'יריה, הוא יוצא תימן, זה ממש לא משנה. פרדוקס אחר, זאת אומרת, הפרדוקס הוא שבן גוריון, לכאורה, שונא יידיש, מצד שני, לא יכול להתכחש לה. פרדוקס אחר, יש לנו את גדוד מגיני השפה, מי אלה? הם היו נותנים מכות למי שהיה מדבר יידיש. עברי דבר עברית. אבל מה? המנון שלהם, יש משפט שאני עליתי עליו, ועל כל מתנגדינו אנחנו מצפצפים. מה זה מצפצפים? כמובן, זה מיר פייפן, אף מישהו, זאת אומרת, אנחנו מצפצפים, זה לא בא מעברית, זה בא מיידיש. זאת אומרת, אפילו גדוד מגיני השפה ששנה דוברי יידיש, לא היה מסוגל להתכחש או לשרש, כן, את היידיש בתוכו. אני רוצה לסיים ולהגיד שמחיי השפה, החלום הרטוב שלהם היה לדבר כמו ערבי, עם עין ועם חטא, ללכת על הגמל, לרכוב על הגמל ולהיכנס לירושלים העתיקה, זה החלום. אבל מה לעשות? לא הצליח. למה לא הצליח? כי אי אפשר להתכחש לשורשים המאוחרים שלנו. גם אם אנחנו תמיד רוצים להיות הכי עתיקים בעולם, הרי כל תנועה לאומית שאני מכיר, תמיד רוצה להיות הכי עתיקה בעולם. כן, זה כל, אפשר לדבר על... על הפלסטינים, אפשר לדבר על הבילרוסים, אפשר תמיד רוצים ללכת כמה שיותר רחוק אחורה, כן? עכשיו שימו לב, הקנעניות הזאת, כן? הרצון ללכת אחורה, אין, זה לא עובד. זאת אומרת, כמה שבן גוריון שנה יידיש, כמה שבן יהודה שנה יידיש, הוא לא יכול היה להצליח להשתחרר ממנה. זאת אומרת, זה המציאות, וזה היופי של ההיסטוריה, זאת אומרת, זה לא נקמת יידיש, הנקמה לא באה במאה ה-21, היא הייתה שם מלכתחילה. הרצון הזה לשלול את הגולה, כשל. הרצון לשלול היברידיות, הרי היברידיות זה כאילו דבר לא טוב, זה דבר מה, אנחנו רוצים להיות טהורים, רוצים... כשל. השפה שלנו היא שפה היברידית, ואני חושב שאנחנו צריכים לשמוח עם ההיברידיות, אנחנו צריכים להיות מאושרים עם ההיברידיות, אנחנו צריכים להתגאות ולהגיד את האמת לגבי המקור של השפה הישראלית. תודה רבה, ואני רוצה לפתוח את הבמה לשאלות. עכשיו אני לא יודע אני יכול לסגור את ה... איך אני עושה אנמיוט לכולם? מי שרוצה לדבר יעשה לעצמו אנמיוט. אוקיי. בסדר גמור. אז אני לא שומע, אבל אני שומע את מי שישאל אותי שאלות. לא יודעת, יכול לסגור את המצגת, ואז אנחנו נראה יותר משתתפים. אוקיי. אוקיי. אתם רואים עכשיו?
כן. טוב, בעצם נכשלנו בהרבה דברים. רצינו להיות כמו ערבים, לא הצלחנו. רצינו לשלול את הגלות, לא הצלחנו. רצינו לשלול את האנטישמיות, לא הצלחנו. אבל בסופו של דבר הצלחנו בגדול, כן? אני חושב שהשפה הישראלית היא אחד, אולי ההישג הגדול ביותר. זאת אומרת, אני הראשון שיסכים איתך. זאת אומרת, כשאני מדבר על כך שהשפה הישראלית היא שפה היברידית, אני לא אומר את זה מתוך זלזול, אני אומר את זה מתוך מציאות, מתוך הבנת המציאות. אני חושב שההשוואה עם הרצון להיות הכי עתיקים היא לא מוצלחת במיוחד, כי הרי ברור לכולם שהאנגלית של שייקספיר והאנגלית של היום זה לא אותה שפה, כן? מה שלא מפריע לדוברי האנגלית לקרוא לזה אנגלית, אפשר לדייק, אנגלית בריטית, אנגלית אמריקאית, אנגלית קואלית של אוסטרליה, אבל כן. עדיין זה אנגלית. כן, אבל בין שייקספיר לג'ון גרישם, הייתה שרשרת של דוברים ילידיים של אנגלית, שאנחנו באים מנקודת הנחה שהשפה הספרותית של שייקספיר ושל גרישם היא בבואה שלה. כמובן אפשר לדבר פה על כך שהשפות הספרותיות הן לאו דווקא בבואה של השפות המדוברות, אבל אני דווקא יוצא מנקודת הנחה שהשפה המקראית היא השפה שהיא בבואה של השפה המדוברת באותו זמן. ואני גם יוצא מנקודת הנחה ששייקספיר היום נשמע לנו מאוד יפה ונשגב, אבל בסופו של דבר למי שגר באותו זמן, אז כמובן מבחינת סגנון וזה היה נשגב, אבל בתכל'ס זה השפה של אז, זאת אומרת מבחינת איך המילה הזאת נשמעה וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, מצ'וסר דרך שייקספיר עד לגרישם, הדוברים של האנגלית פיתחו אותה באופן אורגני אבולוציוני. במקרה של אליעזר בן יהודה לעומת ישעיהו, אין כך הדבר. זאת אומרת, מבר כוכבא עד בן יהודה לא היה אף אחד שעשה אבולוציה אורגנית לשפה העברית. לכן, לכאורה, אם בן יהודה היה מצליח בהחיית השפה כפי שהוא בעצמו רצה, אז היינו מדברים עכשיו בעברית מקראית, כי זה היה המודל שלו. זאת אומרת שהיינו בניגוד לגרישם שהוא תוצאה של צ'וסר, היינו קופצים על 1750 שנה או על 2500 שנה, אם זה במקרה של התנ"ך, נגיד תנ"ך נכתב מ-1200 עד 500 לפני הספירה, היינו קופצים, אבל לא, זה לא שקפצנו, פשוט לא עלה בידו להחיות את השפה כפי שהיא הייתה, מכיוון שאנחנו דיברנו יידיש. זאת הסיבה. לכן, האבולוציה האורגנית זה מה שמתאר את גרישם, את האנגלית. לעומת זאת, גנזה היברידית זה מה שמתאר את הישראלית. אנחנו לא התחלנו מעברית כשבאה הישראלית, התחלנו מיידיש ומעברית. ואז אנחנו מדברים ישראלית. זאת אומרת, היידיש והעברית יצרו את הישראלית שהיא שפה חדשה. זה מה שאני מנסה להגיד. אם אפשר גם... אפשר לשאול משהו? איך שואלים? שואלים? פשוט שואלים? אתה יכול להסביר משהו על העברה אשכנזית וספרדית? איך דווקא התקבלה, לא התקבלה העברה אשכנזית בארץ? בישראלית? כן, כן. העברה האשכנזית והספרדית, זה קשור לאיך, כמו שאמרתי, נגיד שאומרים חכם ולא חוכם, אומרים לשונות ולא לשוינס. מה? ביי ביי. זאת ההצלחה היחידה, והיא באמת הצלחה, מבחינת אליעזר בן יהודה. זאת אומרת, אנחנו כן פועלים לפי העברה הספרדית. אבל, מאוד מאוד חשוב שנבין, שהמצאי של התנועות והמצאי של היצורים הם לחלוטין יידיש. זאת אומרת, זה לא ספרדי, אבל זה שאומרים חכם ולא חוכם זה כן ספרדי. זאת אומרת, מצאי זה משהו אחד, ולעומת זאת העברה זה משהו אחר. אז זה נכון, אני הזכרתי את זה
הזכרתי את זה כשדיברתי על שוינס. אם אפשר שתי הערות בבקשה. קודם כל לגבי ההגייה, אני מעלה השערה שאולי אליעזר בן יהודה ואחרים, וגם תיאטרון הבימה במוסקווה, כשבחרו לדבר דווקא בעברית, בהגייה הספרדית ולא באשכנוזיס, כמו שביאליק אגב כתב להם את הדיבוק, אני חושב שזה פשוט היה נראה להם משהו יותר אקזוטי, ואולי הייתה איזה מין רומנטיזציה של ההגייה הספרדית, שהייתה פחות מוכרת. אגב, לא בהכרח, גם איזה מין תפיסה שהיא הייתה אולי יותר נכונה, ואנחנו דווקא רואים קרבה מאוד גדולה בין הדיאלקט הליטאי להגייה התימנית, אז מבלי להיכנס לשאלה מה יותר נכון כרגע. אבל עוד הערה אחת, רק אם אפשר, ואז תענה לי בבקשה, אתה מדבר על זה שאנחנו רואים את האינטונציה היידית בתוך השפה העברית, ואת מבנה המשפט כבנוי, בתוך השפה הישראלית. בתוך הישראלית, סליחה, בישראלית שאתה קורא לה. ואני חושב שאפשר למצוא דוגמאות גם בלשון חז"ל, גם בסיפורים העבריים שבתלמוד הבבלי, ואפילו בתנ"ך, כלומר, אפילו במקרא, עולה לי סתם דוגמה ככה באופן אסוציאטיבי, כשמשה רואה את האיש העברי והמצרי ניצים, ואומר לו העברי, הלאורגני אתה אומר כפי שהרגת את המצרי, באותה מידה אפשר לתת לזה גם את האינטונציה היידית. הלאורגני אתה אומר כמו שהרגת את המצרי? כלומר, אני תוהה עד כמה אפשר לומר שהמנגינה שבה אנחנו מדברים, שבלי ספק הושפעה מהיידיש, באמת השפיעה על המבנה והתחביר של השפה, כשאנחנו מוצאים תחבירים דומים גם במקרא ובוודאי בלשון חז"ל. אז שני דברים, תודה יניב, זה שני דברים מאוד חשובים. ראשית, לגבי הרומנטיזציה, אני מסכים איתך, אבל עדיין אנחנו צריכים להסביר מדוע הרומנטיזציה הצליחה במקרה של חכם לעומת חוכם, ולא הצליחה במלא מקרים אחרים, כי הרומנטיזציה... זה מצלת היידיש. סליחה? זה אולי חלק מהרעיון של שלילת היידיש והגולה. אז אנחנו לוקחים משהו חדש. לא, לא, שנייה, אני רוצה להסביר את זה. בן יהודה סבל מרומנטיזציה גשטלטית, הוליסטית לגבי השפה. זאת אומרת, גם חט ועין היו רומנטיזציונים מבחינתו, אבל לא הצליח לו. ולכן השאלה היא, מדוע זה כן הצליח בעברה ולא הצליח בדברים אחרים. זאת אומרת, אני מסכים לגבי הרומנטיזציה, אבל זה לא מסביר מדוע זה הצליח והשני לא הצליח. זה דבר אחד. אז זה מסובך. יש לי על זה טענה, אולי השערה, שזה פשוט הצלנות של אחיך. אנחנו רואים גם ככל שעוברות השנים, יש יותר הצלנות של הדוברים לפתוח את הפה. אני לא מקבל את זה מסיבה פשוטה. ערבים, דוברי ערבית, הם לא אנשים חרוצים במיוחד, וכשהם קוראים לי, הם אומרים גלעוד, גלעוד. הם לא חרוצים, הם עצלנים, יש לי חברים דוברי ערבית, עצלנים לחלוטין, עדיין הם אומרים גלעוד. זאת אומרת, דובר ילידי של שפה הערבית, מבחינתו לייצר את העין או את החטא, זה עניין של מה בכך. זאת אומרת, העצלנות, אני לא מקבל... אבל זה לא קשור רק להערה שלך, באופן כללי, לא, אני לא רוצה להזכיר שמות, אבל יש בלשנים שמסבירים הכל בעצלנות ולא עצלנות וכנה, אני לא. דבר שני, לגבי הדבר השני שאמרת שהוא דבר מאוד חשוב, תזכיר לי רק, מה זה העניין השני שאמרת? שאנחנו מוצאים את המבנה התחבירי והאינטונציה גם במקרא ובלשון חז"ל. זה נהדר, ואני אסביר למה. כי יש טענות, זה כמובן לא המומחיות שלי, שהיידיש והתפילה העברית וכן הלאה, התפילה ביידיש, הושפעו מכל מיני דברים שהיו קיימים כבר בעברית וכן הלאה. זאת אומרת, למשל, אני יודע, איך היו מתפללים מבחינת ההנגנה של התנ״ך, זאת אומרת, יש טענות כאלה שבעצם העברית השפיעה על היידיש
וזה כלל גם את, את ההנגנה. יש טענות כאלה. כמובן, להוכיח דבר כזה, אתה צריך לא פטיש 5 קילו, אלא פטיש 5,000 קילו, כי אין לנו הקלטות וכן הלאה. העניין הוא מאוד פשוט. גם אם זה נכון, ההנגנה של השפה הישראלית איננה מגיעה מן העברית. היא מגיעה מן היידיש. וזה אני מסכים לחלוטין. ולכן, זה מאוד מאוד חשוב, לא, כי אני חייב להגיד לך, יש אנשים שתוקפים אותי, אומרים, לא, זה בא מעברית, ואתה אומר להם, מה זאת אומרת, איך זה יכול לבוא מעברית? לא, זה בבית כנסת, אבל העניין הוא היסטורי, זאת אומרת, יש פה טענה בעצם די פשוטה, שמבחינה היסטורית זה לא יכול להיות. אני זוכר שאמרתי פעם, באיזו הרצאה, לפני המון המון שנים בירושלים, על המילה תחת. אמרתי שהמילה תחת, במובן של תוכס, זה בא מיידיש. והיה איזה מישהו בירושלים, באוניברסיטה העברית, לפני 25 שנה, אפילו לפני 30 שנה, שצעק, על מה אתה מדבר? רבי ישעיהו בן whatever, במאה התשיעית לספירת הנוצרים, ככה הוא דיבר, הוא השתמש במילה תחת, במובן... בקיצור אני אומר, אבל האם זאת הסיבה שאנחנו רואים תחת בישראלית? ברור שלא, אנחנו רואים תחת בישראלית בגלל תוכס, ביידיש. אבל זה רק מנגינה, זה לא לקסיקליה ולא תחביר. נכון. מנגינה, אני לגמרי איתך פה בעניין. כן, כן, אני אומר. זאת אומרת, קל וחומר במקרה של פונולוגיה. זאת אומרת, גם במקרה של אוצר מילים של תחת, אני חושב שזה בא מיידיש. אבל קל וחומר בהנגנה, כי אין לנו שום הקלטות, כפי שאתה אומר. לכן זה באמת שתי נקודות מאוד חשובות העלית, אני מקווה שעניתי. אוקיי, עוד שאלות, עוד טענות, האם אמרתי משהו שלא הובן, או יש איזה משהו שלא עושה שכל? לא עושה שכל. אפשר לשאול? כן, כן, בטח. איך קוראים לך? אמירה. אמירה. האם העקרון ההמשכיות לא מתנגש עם הדינמיות של שפה? סליחה, עקרון המייסדים? ההמשכיות, המייסדים. עקרון המייסדים. הוא לא מתנגש. אני אסביר למה הוא לא מתנגש. כי shift happens, זאת אומרת, shift happens, שינויים קורים. וזה מה שיפה בשפה, לכן אני בלשן. אם שפה הייתה אותו דבר כל הזמן, לא הייתי בלשן. אני מומחה בלשנות, אבל גם מומחה בלשנות. זאת אומרת, בלשנות, בלי לשנות, אין בלשנים. עכשיו, שימי לב, השינויים קורים, אבל השינויים האלה לא משנים את טבע השפה. הם משנים קוזמטית. הישראלית של היום איננה שונה יותר מדי מהישראלית של תחילת המאה ה-20. בניגוד למה שימכרו לך. אני שאלתי פעם אדם זקן, תגיד, אתה השתנית במהלך חייך? הוא אמר לי, תשמע, אולי השתניתי קצת, אבל למעשה, את האמת לא השתניתי, אבל בשלב מסוים אני הבנתי מי אני. הוא הבין מי הוא בשלב מאוד מאוד זקן בחיים שלו. אותו דבר זה השפה הישראלית. אני חושב שהשפה הישראלית מבינה מי היא, במאה ה-21. זאת אומרת, לקח 120 שנה, 130 שנה, לשפה הישראלית, זאת אומרת, להבין מי היא. לא מדובר על נקמה, לא מדובר על שום... פשוט היא הבינה מי. עכשיו, ברור שתוך כדי זה היו כמה שינויים. אין ספק שלפני 130 שנה, אף אחד לא היה מבין... כשאני יודע, כשאת שואלת איך אתה מרגיש, אז יש לי איזה ידידה שעבדה בטלמרקטינג של עד 120, זה משהו לסקנים, עד 120, זה בית אבות כזה, והיא הייתה מתקשרת לכל מיני אנשים, ומספרת על הבית אבות הזה, זה היה ליד הבית של ההורים שלי, שלצערי נפטרו, ואז איזה זקן שאל, איזה קשיש שאל, תגידי, אבל ספרי לי משהו, מה זה הבית אבות הזה? זאת אומרת, שמע, זה סוף הדרך. סוף הדרך, כן? עכשיו, זה כמובן, אם היא הייתה טלמרקטינג, אם היא הייתה עושה מרקטינג
שיווק בסוף המאה ה-19, היא לא הייתה אומרת סוף הדרך, כן? זה ברור, כן? אבל העניין הוא שהשינויים האלה זה שינויים קטנים. השפה הישראלית, זה שאומרים 10 שקל, זה כבר קיים מסוף המאה ה-19. זה לא עניין חדש. כמובן לא היה שקל, היה משהו אחר. זאת אומרת, היו אומרים 10 ילדים, לא זה. זה שהיו אומרים, כואב לי הבטן, נגיד, אני שמעתי אנשים שאומרים, בוא נע, זה, הוא בא ממרוקו, הוא לא יודע לדבר, הוא אומר, כואב לי הבטן. ממש לא, זה לא קשור. כואב לי הבטן זה מסוף המאה ה-19. כואב לי העיניים. כן, כשהפועל בא לפני השם, זה בא ביחיד, כמו ביידיש, אסטות מרווי, ואז צריכה להגיד מה שאת רוצה. דיבויך, כואב לי הבטן, נהדר. עכשיו, יגיד השלום קור, מה זה הדבר הזה? מה זה כואב לי הבטן? זה צריך להיות כואבת לי הבטן, כי יש... לא, כואב לי הבטן. זה ישראלית, זה לא עברית. עברית וישראלית, שני דקדוקים שונים. יש לי את הספר הזה, יש לך את הספר הזה? יש לך את הספר הזה? אז כמובן בעברית אי אפשר להגיד את זה, מה זה? יש לי בא הנושא, לא בא המושא הישיר. יש לי הספר, אבל זה בא מסוף המאה ה-19. יש לי את הספר. חוב דם בוך. חוב דם בוך. לא חוב דר בוך. כן? בא המושא הישיר. אותו דבר. זאת אומרת, הישראלית משתנה, אבל האופי, הטבע הבסיסי שלה לא משתנה. תודה. אבל אני חושבת שמה שאתה עכשיו, הדוגמה שאתה עכשיו הבאת, זה הבדל בין שפה מדוברת לשפה כתובה. אם מישהו יכתוב, כמו שאתה אמרת, אז זה לא יחשב נכון. שפה מדוברת, יש לה דינמיקה משלה. בפוץ מזה, אני גם... את צודקת לחלוטין, חווה, אני רוצה להגיד פה משהו. כל מה שאני דיברתי עליו היום, זה אך ורק שפה מדוברת. ואני רוצה להסביר. שפת אם מדוברת איננה הביטוס. הביטוס, בורדיו, זה מוסכמה חברתית. שפת אם מדוברת איננה הביטוס, היא נרכשת באופן אוטומטי. אף אמא לא צריכה להגיד לילד שלה, אכלתי, אכלת, אכלנו, אכלתם, אכלתם. אף אמא, אם תשמעי אמא אומרת ככה, תגידי, את משוגעת? זה בזבוז זמן, הילד שלך דובר ילידי. אני לא מדבר על מי שעלה ארצה אחרי גיל 13, לא מדבר על זה. לעומת זאת, שפת הכתיבה היא הביטוס. יכול להיות עמוס עוז, יכול להיות רוני סומק, יכול להיות רועי הורוביץ, יכול להיות סמי מיכאל, הם האנשים שיכולים להחליט, או יכול להיות פרופסור באוניברסיטה, הם מחליטים מה אני רוצה מהתלמידים, איך שהתלמידים שלי יכתבו. אם הם רוצים שהם יכתבו 10 שקלים, זה הביטוס. הם כותבים בניגוד לשפת האם שלהם. התוצאה, אם נמשיך כך, בניגוד לאתגר קרת, אתגר קרת כותב בשפה ספרותית, אבל יותר דומה לאיך שמדברים מאשר נגיד שי אגנון. שי אגנון, כשהוא אומר אשתו מתה עליו ב-1951, הוא לא מתכוון למה שאתגר קרת מתכוון שאומר אשתו מתה עליו. שתי שפות שונות לחלוטין. אגנון כותב בשפה זרה, מבחינתו, הוא לא היה דובר עברית, הוא היה דובר יידיש. אתגר קרת כותב בשפה, לא בשפה רזה, אלא בשפת אם מדוברת. הם קובעים, זאת אומרת, יכול להיות מצב שאנחנו נגיע לדיגלוסיה, כמו בערבית. בערבית, אני אומר, רוח מן הון, כן, כאילו, לכו מפה, לך מפה, או, אבל אם אני כותב, אני כותב איזהב, כן, איזהב, אני לא כותב רוח, אני כותב איזהב. אם אני בדואי בסיני, אני אומר גודר, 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 כאילו, לך לשם, גודר, מאנגלית, ככה מדברים, הייתי מדבר איתם בערבית. ובכן, זאת אומרת, בערבית יש דיגלוסיה, שפת הכתיבה והשפה המדוברת, שני שפות שונות. יכול להיות שזה מה שנגיע באמת, אולי כבר הגענו לזה בישראלית. לפי דעתי, לא נגיע לזה, והסיבה היא ששפת הכתיבה תהפוך להיות יותר ויותר דומה
לשפה המדוברת, כמו אתגר קרת, כמו אורלי קסטלבלום, הרבה פחות כמו שי עגנון. אני חושבת שהשפה המדוברת והשפה הכתובה הן עכשיו מאוד מאוד נפגשות בכל מיני צ'אטים ובכל שפה, זה לא שפה ישראלית, שפה עברית, זה בכל שפה קורה אותו דבר. עכשיו, אתה נגעת בעניין של הומופונים, שאמרת שבגלל ההבדלים בין עברית לישראלית, ויש שאנחנו כותבים, מחליפים אותיות כמו ת' ות', כמו ח' וח', כן? אבל בכל שפה יש את זה. אם אנחנו כותבים מילים הומופוניות בצורה אחרת, אף אחד לא יבין איזה מילה כתבת. אין פה כל כך הבדלים בין עברית וישראלית. זה יכול להיות בין אנגלית לאנגלית, בין רוסית לרוסית. אז שני דברים. את אמרת זה קורה בכל שפה. ובכן, את צודקת, אבל יש לי חדשות בשבילך. אני חי באוסטרליה, אני לא שמעתי, אולי פעם שלושה חודשים, אולי פעם בשנה, לא שמעתי דובר אנגלית אוסטרלית, שומע דובר אחר ואומר, בונה איזה אהבל, הוא עשה טעות בשם המספר, הוא עשה טעות, הוא ביטא את זה ככה ולא ככה. למרות מה שאמרת, הישראלית זה שפה שונה מאוד משפות אחרות, במובן שחי, רבין, יצחק רבין, זכרונו לברכה. הוא היה טועה, במרכאות, לפי אקדמיה ללשון העברית, בכל משפט, שלוש פעמים. לפי אקדמיה. אם חבר אקדמיה ללשון העברית היה מנתח משפט של יצחק רבין, הוא היה מוצא טעות כל הזמן. אין דבר כזה באוסטרליה. זה לא קיים. למה? עכשיו, נשאלת השאלה, למה זה לא קיים? או שהתרביץ, זאת אומרת, האקדמיה, משהו אצלה דפוק, או שאצל העם משהו דפוק. זאת אומרת, צריך להחליף את העם, או צריך להחליף את האקדמיה. האקדמיה ללשון העברית, אני מדבר. אני חושב שצריך להחליף את האקדמיה ללשון העברית. לא את העם. זאת אומרת, השפה שלנו היא X, אבל מי שקובע לגביה חושב שהיא Y. והשאלה שלי, Y, למה? למה זה ככה? באנגליה, כן, יש אנשים שהם קצת יותר כזה, או אני מדבר במבטא כזה, יותר כזה, אבל זה לא שמתקנים בן אדם כל הזמן שמדבר למה אמר ככה ולא אמר ככה, ולמה אמר ככה ולא אמר ככה. יש פה בעיה. ויש פה בעיה מאוד קשה. ואם הוא יכתוב, יתקנו אותו? מה? ואם הוא יכתוב, יתקנו אותו? כן, אם הוא יכתוב, נכון. אם הוא יכתוב משהו בניגוד להביטוס הכתיבתי, יתקנו אותו. בדיוק, אז זה בדיוק העניין, זאת אומרת בישראל... או רק לשון ויגיד... בישראל מתקנים גם את שפת הכתיבה וגם את שפת הדיבור, ובאנגליה מתקנים רק את שפת הכתיבה. זה בדיוק, זה, את עשית פה, באמת, עשית תמצית לשאלה שהעלית, זה בדיוק כך. ולכן, בעצם אני מדבר רק על שפת הדיבור, לא מעניינת אותי שפת הכתיבה, כי שפת הכתיבה היא הביטוס, מה אכפת לי מהביטוס? זה מה שיקבעו. אני מעניין אותי הטבע האנושי, כן? והטבע האנושי זה שפת האם, המדוברת, לא שפת הכתיבה. אל תשכחי דבר אחד, בן אדם לא נולד לכתוב, בן אדם נולד לדבר. אני מחיה שפות אבוריג'יניות, אף שפה מהן לא נכתבה. רוב שפות העולם לא נכתבו. רוב שפות העולם אין להם כתב באופן טרדיציונלי. כמובן היום בלשנים... כותבים, כן, אני כותב בנגלה, אני כותב ביונגו, אבל אין, ביונגו הייתה שפה מדוברת רק, גריידה, בנגלה הייתה שפה רק מדוברת, זאת אומרת, הכתיבה זה דבר חדש, אני מדבר על הומו ספיאנס ספיאנס, הומו ספיאנס ספיאנס, 70 אלף שנה כבר מדבר, כמה אנחנו כותבים, 5,200 שנה, מקסימום, זהו, זאת אומרת, אותי מעניינת שפת, השפה המדוברת, לא שפת הכתיבה. כן, אני גם כל כך התחברתי לעניין של הנגנה. אני חוקרת שירים
שירים יהודיים בשפות אחרות, ומה שאני עכשיו יודעת להגיד, שבהנגנה זה נטו יידיש. כן, אני כן רציתי להגיד משהו. כן. שומעים אותי? לאה, שומעים אותך. לא. אני התרשמתי מזה שאמרת, שלמה דווקא היידיש תפסה מקום כל כך חשוב, כי כבר לפני 1,000 שנה, זאת אומרת, בגלל הרוב שהיה לנו ועסקנו בשפה, אז בגלל זה היידיש נכנסה כל כך עמוק ויש לה השפעה כל כך חזקה ועקרונית. אבל התימנים למשל הגיעו לפני הבילויים. אז נאמר לו אחד מהם במקום בן יהודה היה מתחיל לעסוק זאת אומרת לעסוק ולהחיות את השפה, אז ייתכן שבסופו של דבר דווקא הניגון התימני, המבטא התימני, שהתימנים שימרו את השפה במשך 2,000 שנה, אז אולי זה היה משפיע יותר מאשר היידיש. פשוט אני תוהה, אני לא פרובוקטיבית, אבל אני תוהה האם זה היה קורה כך. הבעיה, לאה, את צודקת שהיו תימנים בארץ עוד לפני בן יהודה, ובאמת אם הם היו כמו בן יהודה, אז היינו מדברים עכשיו עם תסיסות, ועם אני מקווה שהתסיסות. היינו יותר קל לנו בשכונה הזאת, המזרחית, לא? יכול מאוד להיות, אבל העניין הוא פשוט, ובעצם הייתי צריך להוסיף את התנאי הזה, להיפותזה. אמרתי שאם בן יהודה היה לא היה פרמן אלא היה אברג'יל, או נגיד היה שלעבי, והייתי צריך להוסיף עוד תנאי, ואם אברג'ל סלש שלעבי הייתה להם האידיאולוגיה הלאומית האירופאית, כי זה בא מאירופה האידיאולוגיה הלאומית הזו, אם, וזה לא היה, אם, אז ברור שהייתי מדבר עכשיו, אני מטווה שהתסיסו וכן הלאה וכן הלאה, אבל לא קרה, והתימנים והמזרחים שהיו בארץ בסוף המאה ה-19 לא השתתפו כל כך בהחייאה של השפה העברית. את יכולה לקרוא מאמרים של בקי, הוא היה איטלקי שכתב על, בתחילת המאה ה-20, הוא טוען שמי שהיה, זה כמובן הכללה, היו כמובן כמה מזרחים שכן השתתפו, אני לא אומר, זה ברור, ויש לי גם שמות שלהם, אבל כהכללה, מי שהחיה את השפה העברית, ומי שניסה להחיות את השפה העברית, היו דוברי יידיש. כן, כן, זהו, אני מבינה את זה היטב. אני רק העליתי סתם השערה, זאת אומרת, לא היה קורה להפך. אז היינו מדברים אולי, וזה יותר, היינו אולי גם יותר מתאימים פה לשכונה שלנו, שהיא מזרחית לגמרי. יכול מאוד להיות שאת צודקת. אני, זאת אומרת, זו שאלה פוליטית. העניין הוא שישראל היא מדינה גלותית בהמון המון יסודות, כולל השפה. זאת אומרת, אם זה גלותי, אז באמת משתמע מזה שזה פחות מתאים, כאילו, לסביבה. אבל זה באופן מרתק, תודה רבה. מרתק. תודה רבה לך. אני רואה שיש לנו חומר לקורס מיוחד, או לפחות סדנה אינטנסיבית, ואנחנו עוד נדבר על זה, אולי יחד עם המחלקה לשפות השמיות. חברים, אנחנו נפרדים. כשדיברת על שפה מדוברת ועל התיקונים, כן, חשבתי על יידיש, איפה אנחנו נמצאים עם זה, כן? כל אחד מתקן את השני, אין סיכוי שנגיע איזושהי הסכמה בעניין הזה, כן? אבל יש לנו את העניין של מכון איבו שמנסה להכניס קצת סדר, לא בהצלחה, לא בהרבה הצלחה, אבל לנושא הזה אין סוף, עוד נדבר על זה. שוב, תודה לכולם. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.
תודה רבה, תודה לפרופסור קוטלרמן שארגן לנו את המפגש הזה, תודה רבה לפרופסור צוקרמן, זה היה ממש מרתק, אני מקווה שאולי אנחנו עוד ניפגש. תודה רבה לך.